מוריי ורבותיי. אדוני ראש הממשלה, קודם כל תודה שבאת לפטריוטים, שיהיה לך שבוע טוב. אני יודע שיש כאלה שלא חושבים ככה, יש כאלה שלא עשו את זה, יש כאלה שחושבים אחרת, אבל אני חושב שונה מהם, ואני חושב שאני פה להרבה מאוד אנשים שחושבים כמוני, ולכן אני מנצל את ההזדמנות הזאת, הקטנה הזאת שלנו, להגיד לך, אדוני ראש הממשלה, תודה. עברנו שנתיים קשות מאוד, מורכבות מאוד, מטלטלות מאוד. אתה היית בראשות הממשלה, אתה קיבלת את כל ההחלטות. לפעמים קיבלת החלטות לא מעט, בניגוד לעמדת מערכת הביטחון. ואיך אתה, הסיכום שלך, מה הסיכום שלך? אם אני צריך להגיד לך, מר בנימין נתניהו, איך אתה מסכם את התקופה הזאת? אני מסכם את התקופה הזאת, המלחמה הזאת, בהחלטה שאני הולך להביא מחר לממשלה, לקרוא למלחמה הזאת מלחמת התקומה. זה השם שלה, מלחמת התקומה. ואני מזכיר לכם, איפה היינו לפני שנתיים בשמחת תורה? אף על פי שהציבור לא יודע את כל העובדות, אני אומר לכם, היינו בפני איום קיומי. ואחרי שנתיים, בשמחת התורה שחגגנו עכשיו, ישראל אומרים עלינו שאנחנו מעצמה, אבל יש שמוסיפים מעצמה עולמית. אנחנו יצאנו מבירה עמיקתא לאיגרא רמא, ואני אמרתי ביום השלישי של המלחמה, אני אמרתי, אנחנו נשנה את פני המזרח התיכון. וזה בדיוק מה שעשינו. ואיך עשינו את זה? איך עשינו את זה? באמצעות 3 דברים. הדבר הראשון זה הקרבה והגבורה של לוחמינו ומפקדינו הגיבורים, הלוחמים, הנופלים, הפצועים, שאי אפשר לדבר עד כמה הם גיבורים. והעם שנתן את הגיבוי, המילואימניקים, המשפחות, קודם כל העוצמה הזאת. הדבר השני, ההחלטות הנכונות של הממשלה שהובלתי. והדבר השלישי, הקשר האישי המיוחד עם הנשיא טראמפ, שעזר לנו מאוד בחצי השני של המלחמה. 3 הדברים האלה ביחד יצרו לנו עכשיו הזדמנויות. המלחמה לא תמה, יש עוד כמה דברים שצריך לעשות, אנחנו יודעים את זה, אבל ההזדמנויות, שגם אותנו אני לא יכול לפרט, לפריצה למרחב וגם לשלום, שלא ידענו מאז הקמתה של מדינת ישראל, אנחנו עם עין פקוחה, אנחנו לא, לרגע אחד, לא שאננים, וביד השנייה שאנחנו מושיטים לשלום, אנחנו מושיטים לשלום ביד אחת, וביד השנייה מחזיקים את חרב דוד, חרב ישראל. זה מה שמבטיח את עתידנו. אמרת שינינו את המזרח התיכון, וזה ברור שהמזרח התיכון שונה, אבל גם הזכרת שיש עוד דברים לעשות, ובעניין הזה, האם המלחמה הסתיימה, ככל שיש עוד דברים לעשות בעזה, באיראן, בחות'ים, האם המלחמה הזאת הסתיימה? באיזה סיטואציה אנחנו נמצאים? המלחמה בעזה תסתיים סופית, כשהתנאים של ההסכם שלכאורה התקבלו, לא לכאורה, ייושמו. וזה כולל קודם כל שלב א', החזרת כל חטופינו,
אנחנו עמלים על כך גם ברגעים אלה. אני אמרתי שמעבר רפיח יהיה סגור, אלא אם כן נמשיך לקבל את הזרימה, ייתכן מאוד, מקווה, שבשעות הקרובות מתבשר על עוד חטופים, חללים שיוחזרו, ואנחנו עומדים על כך שההסכם הזה ימומש במלואו. זה שלב א', אחר כך יש שלב ב'. שלב ב' כולל גם את פירוז החמאס, או יותר נכון את פירוז הרצועה, וקודם לכן את פירוק החמאס מנשקו. כשזה יסתיים, ויסתיים בהצלחה, אני מקווה בדרך פשוטה, אבל אם לא בדרך קשה, אז המלחמה תסתיים. ולגבי איראן, האם זה נגמר הסיפור שם, או שאנחנו נידרש לעשות שם עוד עבודות? אנחנו הרחקנו סכנת קיום, אנשים לא מבינים את זה. הם לא יכולים, הם לא יודעים את כל העובדות. אבל איראן, לאחר שחיסלנו את חיזבאללה, או יותר נכון את נסראללה, ושברנו את ציר הרשע, איראן דהרה, אין מילה אחרת, דהרה לאמצעי הנוסף שהיא ראתה כחיוני להשמדת ישראל, כי טבעת החנק הקטלנית, שברנו אותה. ואז היא רצה קדימה להתחמש בנשק גרעיני. לעשות את מה שהם קוראים הנשקה, מלשון נשק. חומר היה להם, אבל חומר לבד לא עוזר. אתה צריך את הנשק. והם נתנו הוראות סודיות להתקדם, הם התקדמו, ואלמלא היינו פועלים, תוך חודשים בודדים, מדינת ישראל הייתה בסכנת קיום מפני כמה פצצות אטום. האם סיימנו את האירוע עם איראן? הרחקנו הרחקה משמעותית את הסכנה הזאת, גם בזה שתקפנו את המתקנים שלה, אבל גם בזה שהרגנו את בחירי המדענים שלה. את הידע, אמרו, אי אפשר לטפל בידע. אפשר, טיפלנו בזה. חיסלנו להם תריסר מנהיגים, אפילו יותר, תריסר מבחירי המנהיגים שלהם, שעצרו במוחות שלהם את הידע כיצד לבנות את פצצות האטום, להשמיד אותנו. ובכן הרחקנו אותם. האם זה יסתיים? זה אף פעם לא מסתיים. זאת אומרת, גם כשאתה מרחיק אתה מוציא את הגידולים הממירים מהגוף שלך, של הסרטן שיכול להרוג אותך, זה יכול לחזור. יש גרורות. אמרתי, אנחנו עם עין פקוחה, ואני דיברתי על זה עם הנשיא טראמפ רק בשיחה האחרונה שלנו. אנחנו מדברים כל כמה ימים. מסתכלים עליהם, ערוכים לעשות מה שצריך, אם יהיה צריך. לא, כי ליברמן אמר שצריך להיות ליד החדרים המוגנים. אני לא אחראי לדברים שהוא אומר. בוא נעבור, אנחנו כבר באמת, אתה יודע, זה באמת הפעם הראשונה שאתה מתראיין בסיום המלחמה הזאת. וברשותך, אם אפשר לעבור כמה שלבים במלחמה הזאת ולהבין מה קרה שם. בוא נתחיל בהתחלה, פורצת המלחמה. מה ההחלטה המשמעותית שאתה חושב שקיבלת שם, שהשפיעה על המלחמה הזאת? אני כינסתי את הצמרת הביטחונית בקריה, נדמה לי בשעה 9, וההחלטה הראשונה היא להכריז על מלחמה, והייתה שאלה, כמה מגייסים? והיו הצעות לגייס 50,000 או 60,000, נדמה לי עד 100,000. ואני אמרתי, לא, זאת מלחמה. מלחמה נגד מה שאני ראיתי, כציר האיראני, לא חשבתי לרגע, זה מלחמה רק נגד חמאס. ולכן אמרתי, תגייסו את כולם. זו ההחלטה הראשונה. לא 50,000, לא 100,000, הכל, זה 400,000. 400,000 אנשי מילואים, החלטה ראשונה. אחר כך, ככל שאני זוכר, החלטה דרמטית, אני פעם אמרתי שאולי זו ההחלטה הכי חשובה במלחמה, זה היה ב-11 בספטמבר, כשהייתה אפשרות לתקוף את הכינוס של הציר האיראני בלבנון, של חיזבאללה, וכל ראשי המערכת רצו לתקוף, כולל גלנט, ואתה התנגדת, ואז נכנסו גם גנץ ואייזנקוט, ודרי נכנס, ודיברת עם ביידן, וזה. מה אתה אומר היום בדיעבד על האירוע הזה? אני חושב שזו הייתה החלטה קריטית, משום שאני חשבתי שלהיכנס למלחמה בשתי זירות, כשהאויב בשתי הזירות הוא בשיא כוחו, הוא ערוך מכל הבחינות. למלחמה אני חשבתי שזו תהיה טעות מרה, ואמרתי, בצפון נחזיק, ובדרום, במקום שעשו לנו את הטבח הנורא ביותר מאז השואה,
אנחנו נלחם ונקה אותם, קודם כל להשיב מלחמה שער השם, ולגמד את האיום הזה, ואז, אחרי שתקפת את עיקר הכוח שלהם, וסילקת את האיומים מהדרום, לפני צפונה, טפל בצפון. מה היה קורה אם היינו תוקפים שם את התקיפה הזאת? אני חושב שהיינו שוקים בבוץ כפול, ולא היינו משיגים את ההישגים שהשגנו. ההחלטה הזאת, אני חייב להגיד, אני מעודד את בחירי הצבא ואת זרועות הביטחון. אני אומר להם, תגידו מה שאתם רוצים. אין לי שום בעיה עם זה, אני מעודד אותם. אני אגב ידוע כמעודד אותם. אבל אחר כך אני שוקל, וההחלטות בסוף, הגורליות במלחמה, לא איפה תזוז חטיבה, או כיתה, או גוף כזה או אחר, אלא איפה עיקר המאמץ. מהו עיקר המאמץ בכל שלב ושלב? זה נתון להחלטה בסוף של הממשלה ושל העומד בראשה. ובסוף, אם אתה מקבל את ההחלטה הלא נכונה, אז באמת תשקע בשתי זירות, במקום להיות מסוגל לנהל את מה שהתפתחה להיות מלחמה של 7 חזיתות, 8 אם אני כולל את הזירה הפנימית, כן. את 7 החזיתות האלה ניהלנו, אני חושב, בצורה מאוד מושכלת. לא טבענו בשתי החזיתות האלה, הצלחנו בשתי החזיתות. היו לך התלבטויות אם בכלל להיכנס לתמרון קרקעי? כי למשל בנט בזמנו פרסם איך לנצח את חמאס בלי להיכנס פנימה לתוך רצועת עזה. אתה התייעצת עם בריק שאמר לך לדעתי לא לעשות את זה, והתייעצת עם אשכנזי. האם הייתה לך בכלל התלבטות לגבי התמרון הקרקעי? אני קיבלתי את ההמלצה להיכנס לתמרון הקרקעי, כי ראינו שבהפצצות מהאוויר, ראינו בכל המבצעים הללו, שאני הובלתי 3 מהם, אתה יכול להעלום בהם, אתה יכול לגזום את הדשא, אבל זה לא מאפשר לך לעקור אותו. ואם אתה לא נכנס, אתה לא יכול באמת להתקדם להכרעה או לבצע את ההכרעה. אני חשבתי שצריך לתת זמן, קצת זמן להתארגן, כי זה דבר חדש, אבל מעבר לכמה ימים הנוספים, אני חשבתי שההחלטה הזאת וההמלצה הזאת הייתה נכונה, ואני חושב שצה"ל ביצע את זה בצורה יוצאת מן הכלל. ואני אגיד לך גם למה. זו זירה שאף אחד לא מכיר, אין זירה כזאת. אין זירה כזאת עם מנהרות טרור 50 מטר מתחת לקרקע, ומגדלי טרור 50 מטר מעל הקרקע, עם מלכודים על כל צעד ושעל, עם צלפים וכו', ריכוז כזה, במלחמה אורבנית, מלחמה עירונית, לא, שום צבא לא עמד בזה לפני כן, ואני מוריד את הכובע לצה"ל, שהוא עמד בזה בצורה מאוד טובה, תחת ההנחיות שלנו, שבאו בהמשך. מה היה הסיפור עם הכניסה לרפיח? הסיפור היה פשוט. תראה, ממשל ביידן עמד לצידנו בשבועות הראשונים של המלחמה. מהר מאוד תחת הלחץ הבינלאומי של התקשורת שהלכה נגדנו, הידדה את כל שקרי החמאס, כל השקרים האלה. דעת הקהל, גם בארצות הברית וגם באירופה, התהפכה נגדנו, והתחילו גם לחצים, גם מבית, לעצור את המלחמה. בזמן הזה גם חילצנו, אל תשכח, למעלה מ100 חטופים, בלחץ צבאי, משולב עם לחץ מדיני, אז זה הצליח. אמרו, בוא נעצור. אני חשבתי שלעצור פה, זה אסון. זה היה קשה להגיד את זה. משום שממשל ביידן איים, וביידן גם אמר, אני הולך לבצע את האמברגו הזה עליך, על מדינת ישראל, אתה תעמוד לבד, לא יהיה לך נשק. ואני אמרתי לו, אני מכיר אותו הרבה שנים, אמרתי לו, ג'ו, אתה נשיא ארצות הברית, אני מכבד את זה, ואני נשיא המדינה היחידה שיש לעם היהודי, ואני מבקש ממך לכבד את ההחלטה שלי. אני נכנס. זה מה שהיה. אבל אני יכול להגיד לך שזה היה ויכוח לא פשוט, משום שברגע שעוצרים לך את כל הנשק, ואתה מתחיל להצטמק, עם מה אתה נלחם? טוני בלינקן הגיע, היה מזכיר המדינה של ארצות הברית, הגיע כמה ימים לאחר מכן, אחרי השיחה הלא פשוטה הזאת עם ביידן. הוא הגיע לארץ, הוא אמר לי, אתה יודע שהנשיא רציני? אני אמרתי, ודאי שאני יודע. הרי אתם כבר עצרתם נשק ואתם עוצרים את זה לגמרי עכשיו. הוא אמר לי, אם מה תילחמו? אמרתי לו, טוני, אנחנו נלחם בציפורניים, אבל אנחנו נלחם. ואנחנו נפתח.
אנחנו ניקח את ציר פילדלפי, אנחנו ניקח את רפיח, אנחנו נשמיד את הכוחות שם, ואנחנו נשתלט על ציר ההברחה הזה כדי שלא תהיה הברחה. אין לנו ברירה אחרת, ככה אנחנו נעשה. אבל אני לא מבין משהו. אתה נמצא באמצע מלחמה. מלחמה בכמה חזיתות. נשיא ארצות הברית אומר לך שהוא יעשה לך אמברגו. אמברגו זה שאין נשק. פה בתוך המדינה, לאורך כל המלחמה, טרלול מוחלט של אנשים שאיבדו כל אוריינטציה, לא היה כזה דבר בזמן מלחמה אף פעם, יוצאים נגדך, והפגנות, וכללות, ואיומים, ושנאה תאומית, שבאמת, אתה יודע, אנחנו מראים את זה כל יום, זה באמת היסטורי, זה כמו שאתה רואה את הערב רב במדבר שרצו לחזור למצרים, או שורפי האסמים, או דברים שבהיסטוריה שלא האמנו שיחזרו על עצמם, ופשוט אתה רואה שזה חוזר על עצמו, כאילו שיגעון מוחלט. ומוצאים נגדך צו מעצר, מבית הדין בהאג. תגיד, איך אפשר לתפקד ככה בתוך הדבר הזה? מה... אני לא יודע מה לשאול אפילו, אני לא יודע מה... אתה, כמה שנים אתה ראש ממשלה? 18 שנה. אתה חושב שמישהו עם פחות מ-18 שנה, נגיד, שעבר את כל מה שעבר, היה יכול לעמוד באתגר הזה? אתה חושב כאילו, זה נשמע אתגר שהוא מעל הטבע. אני אגיד לך שני דברים. א', זה באמת לא פשוט. לא אגיד לך שזה קל. לפעמים אומרים לי, אתה יכול לעמוד בכל. זה לא קל. כשמשפחתך מותקפת, שמאיימים על אשתך ברצח ועל המשפחה שלך. כשמשמיצים השמצות אינסופיות, זה קשה. אבל זה לא רק זה, כל העולם. התקשורת החיצונית, התקשורת הפנימית, הממשלות באירופה, הממשל בארצות הברית וכדומה. זה לחצים גדולים מאוד. אבל אני יכול להגיד לך למה אני עמדתי בזה. משני טעמים. הטעם הראשון, שידעתי שאם אני אכנע לתכתיב, להפסיק את המלחמה, כשאנחנו עדיין בח'אן יונס, אני ידעתי שימיה של מדינת ישראל ספורים. כי אני ידעתי שאנחנו עומדים בפני איום מסיבי של השמדה. סינואר היה יוצא מהמחילות יחד עם המרצחים האחרים, היה עושה לא רק וי, הוא היה הופך לסלאח א-דין המודרני, של כל העולם המוסלמי הקיצוני. היינו משאירים את חיזבאללה בשיא כוחו, לא רק עם 150,000 טילים ורקטות, שאיימו להשמיד את הערים שלנו, אלא גם עם כוחות הרבה יותר חזקים מהנוח'בה. כוח רדואן, במלוא עוצמתו, יושב שם מעבר לגבול. ידעתי שאיראן מתכוונת להשלים את תוכנית הגרעין שלה, ולייצר פצצות אטום שישמידו אותם. אנחנו צריכים להבין את זה. אנחנו עמדנו בפני סכנת השמדה. והידיעה הזאת, שאסור לי להיכנע, שאני חייב לעמוד, גם אם אני עומד לבד, זה היה הדבר החזק ביותר שהיה לי, בתמיכת מה שקיבלתי מבית אבי, מה שקיבלתי מרעייתי ומשפחתי, מה שקיבלתי אבל מדבר אחר, נוסף. אתה יודע ממה קיבלתי את זה? אני לא עמדתי לבד. ממש לא עמדתי לבד. כי ידעתי שרוב העם איתי. ידעתי שהחיילים איתי. אני רוצה להגיד לכם. אני ביקרתי בדחיפות, ככל שניתן היה, עם הכוחות שלנו בשטח. הכוחות שלנו עם החיילים שלנו, עם המפקדים שלנו. אתה יודע מה הם אמרו לי? תחת כל הלחץ הזה, תחת כל האיומים האלה, תחת כל מה שאתה רוצה. ההפגנות, מה שאתה רוצה. הם אמרו לי, אני לא זוכר אחד שאמר לי אחרת. ויש שם חתך רחב מאוד של עם ישראל ושל אזרחי ישראל. הם אמרו לי, ראש הממשלה, ביבי, אל תוותר, תמשיך הלאה, תמשיך להילחם. וזה ריגש אותי בצורה בלתי... זה חיזק אותי מאוד. אתה יודע, זה מזכיר לי שהכנו קטע מראש, אני רוצה להראות לך מה קרה בכנסת אחרי מבצע אנטבה ב-76.
בסדר? תסתכלו קטע. מבצע יונתן. מבצע יונתן. אני זכיתי לקרות יוני על השם אחיו של ראש הממשלה נתניהו, ב-76. תראו, עומד יושב ראש האופוזיציה, כן? מה הוא אומר בכנסת אחרי מבצע יונתן, בבקשה. היום אומר לראש הממשלה בשם האופוזיציה. השקפותינו שונות, אנו נמנים על מחנות שונים. בבית הזה החופשי עוד בוודאי יהיו ויכוחים בינינו, יסודיים, רציניים, אולי אף חריפים. אבל היום הזה, בכל ליבנו נאמר, ראש הממשלה, כל הכבוד. לא זכית לפריבילגיה. יו"ר האופוזיציה במלחמה הזאת, לדעתי במשך 1.5 שנה לפחות, עובר מאולפן לאולפן ואומר שצריך להפסיק את המלחמה. זה מה שהיה פה. היו אנשים שכל הזמן אמרו, לעצור, להפסיק. אמרו עליך שאתה רוצה לרצוח את החטופים, שאתה לא רוצה אותם בחיים, שאתה, אני לא יודע, אוכלי מוות, שאנחנו אוכלי מוות, שכל מיני דברים, ואתה ממשיך, ואתה לא עוצר. ואני רוצה להגיד לך, שאמר עליך טראמפ, שאתה אחד המנהיגים הגדולים במלחמות בהיסטוריה. זה מה שטראמפ אמר. ואני אומר שהגדולה בניצחון הזה, היא שעשית אותו למרות כל מה שראינו בתקופה הזאת, שזה היה קשה, שאנחנו עוברים פה תקופה קשה מבחינה חברתית בעם ישראל. אבל הייתה רוח גדולה. הייתה רוח גדולה של עם ישראל ומדינתו. ואני חושב שכולם מרגישים את זה. אגב, כולם גם מרגישים מה הושג. היום שאתה מסתכל אחרי 2 שנתיים, אני פוגש, אתה הולך ברחוב, אתה רואה את התרוממות הרוח, אתה רואה את הגאווה, אתה רואה באמת את האמונה הגדולה. ואני הייתי שותף לזה, וכשאני אומר לך שהחיילים מאוד חיזקו אותי, אני גם חיזקתי אותם, אני אומר לך, אבל זה באמת כך. זה באמת כך, מי שביטל את הדור הזה, ואחר כך נתקל בגבורה שלו. הייתי לוחם, הייתי מפקד, תמיד האמנתי בכוח הגדול שלנו, אבל תמיד היו כאלה שהמיתו בזה, אין כוח, לעם אין כוח, העם עייף, העם מספיק, עשינו די וכו' וכו'. ואני שאבתי תעצומות נפש אדירות מהרוח הגדולה של עם ישראל. בוא נעבור על עוד כמה אירועים. ואתה מחליט ללכת גם על לבנון, שגם אז כל הדיבור בתקשורת היה חלילה שלא יהיה מלחמה, שאתה מוביל אותנו למלחמה אזורית, ושאתה משחק בצעצועים עם חיזבאללה על הביפרים, אמרו שאתה משחק בצעצועים שהמוסד נותן לך וכל מיני דברים כאלה, ואתה בכל זאת מחליט ללכת על לבנון, גם עם הביפרים וגם לחסל את נסראללה ולהשמיד שם עשרות אחוזים מהיכולות שלו. וזה גם קורה, עד כמה שאני יודע, בניגוד לעמדת חלק גדול ממערכת הביטחון. קודם כל למוסד מגיע המון תודות על המבצע הזה. הוא היה, כן, היו מי שקראו לזה צעצועים. אתה מרגיש נוח עם הכיסא, אדוני? תראה, הייתי מעדיף כיסא אחר, אבל בוא לא נתווכח על כיסא, עושים את זה עליי כל הזמן. לא, אני רואה שאתה זז. אני רואה שאתה זז. אם אפשר, אם יש כיסא אחר. כיסא מכהן לא מחליפים, וינון, תמשיך. וינון, לא מביאים לו מים לראש הממשלה, כאילו, ומה עם בבקשה לראש הממשלה? איזה כל דבר אני הכנסת צריך לדאוג פה. איזה מין דבר. היו מי שחשבו שזה דבר שולי, גם מישהו שכינה את זה כצעצועים, אני חשבתי אחרת. אני חשבתי שהמכשיר הזה, זה מכשיר של מה שקוראים באנגלית shock and awe. זה פשוט להלום באויב, להוציא אותו משיווי משקל, לקראת המשך המערכה. ולכן כשגמרנו את הטיפול ברפיח, בציר פילדלפי, בהשמדת כוחות רבים שהיו לחמאס שם, וכמובן חיסול לחלק ניכר ממפקדיו, אמרנו נפנה לצפון. קבענו תאריך. רצינו להתחיל אותו עם מכת הפתע הזאת. וקרתה כאן תקלה. התקלה הייתה שהחיזבאללה שלח כמה ביפרים לאיראן לבדיקה. ותוך כדי שיחה עם
ראשי המערכת, אני מגלה את זה. ואני שואל אותם, מתי זה קרה? אז אומרים לי, לפני שבוע. ככה, כמו שאתה מסתכל על זה, אני אמרתי, מה? אבל אומרים, אבל יש רק 50% סיכוי שהם ימצאו את זה. אמרתי, עכשיו אנחנו מתכנסים, עכשיו מחליטים על ההפעלה, והפעלנו את זה, וזה באמת נתן מכה אדירה, אדירה לחיזבאללה, זה עשה דמורליזציה עצומה, זה פתח את הדלת להמשך המאבק שבו התרכזנו, היום דיון, מה ההמשך? הקדמנו את המלחמה ב3 שבועות, מה ההמשך? אמרתי, ההמשך צריך להיות להתמקד במאגר הטילים שנסראללה שם בבתים של אזרחים לבנונים, בתקווה שאנחנו לא נעשה את זה. וביקשנו מהצבא לבוא תוך 48 שעות עם תוכנית להוציא את האנשים האלה מבתיהם ולתקוף את הבתים. והם עשו עבודה מדהימה. הוציאו אותם, מדהימה. ועכשיו, הם פשוט חיסלו מאגר כזה, את רוב המאגר הזה שנצבר במשך שנים, הם חיסלו ב6 שעות. זו עבודה פנטסטית, גם של המודיעין, גם של חיל האוויר. ואחר כך עמדה השאלה. מה עם נסראללה? אני קראתי דוח מודיעין על נסראללה. תודה רבה לך. תודה. ומהדוח הזה, וגם מדברים אחרים שהצטברו, אני הגעתי למסקנה שהוא הציר של הציר. הוא החליף את סולימני. הוא נהיה איש שמניע את כל המערכת, טבעת החנק סביבנו. לא רק שאיראן מפעילה אותו, עוד יותר מזה, הוא מפעיל את איראן. ואמרתי, אם נחסל אותו, אנחנו נשבור את הציר. תשבור את הציר של הציר. ואז באה שאלה. מה המחיר של לעשות את זה? כי יהיה מחיר. ולכן היה דיון לא פשוט. אגב, לגיטימי. אני אומר לך, אני מעודד, גם כשראשי המערכות לא תמיד מסכימים איתי, לא כולם מסכימים איתי. אני חושב שזה חשוב לדון בזה, ועלו 2 התנגדויות, או 2 הסתייגויות. הסתייגות אחת, שפעולה כזאת, לשבור את הציר של הציר, איראן תגיב במתקפת טילים אדירה עלינו. ומי יודע מה יקרה אחר כך. אני חשבתי שזו שאלה לגיטימית. ועלתה גם הסתייגות אחרת. אמרו, אבל חייבים להגיד לאמריקנים. את זה פסלתי על המקום. אמרתי, להגיד את זה לאמריקנים, זה כמו להגיד את זה לנסראללה. זה ידלוף תוך 5 דקות. ולכן זה יפסול את העניין מעצמו. ושקלתי את הדברים. היינו בישיבת קבינט שלא הייתה פה אחד. ראיתי שעוד לא הייתה הסכמה, אמרתי, אני אחשוב על זה. הייתי חייב לנסוע לאום, לתת שם נאום. בדרך, אחרי שעה קלה שישנתי שם, במטוס. התקשרתי בקו מובטח לראשי המערכות, ואמרתי, החלטתי, אנחנו עושים את זה. ונחתתי בניו יורק, למלון ריג'נסי, העלינו את כל הקבינט על השיחה הזאת, קיבלנו את ההחלטה, וכשהלכתי לאום, לתת את הנאום, אני כבר ידעתי שהמטוסים שלנו, זה רק שאלה של דקות, הם יחסלו אותו. כלומר, אתה עולה לנאום כשאתה יודע שהולכים לחסל אותו. כן. איך זה היה? זה היה טוב, משום שלא רציתי להתעכב עם ההחלטה הזאת, בגלל זה עשיתי אותה, על אף הסתייגויות, מסיבה אחת, שהוא עמד לעזוב את המקום שלו. ואם לא היינו הורגים אותו שם, הוא היה חומק מידינו. ולכן ההרגשה שלי הייתה, למה זה לוקח כך הרבה זמן? אבל... אתה מחכה תוך כדי שאתה נואם. מחכה תוך כדי, כן. הבנתי. טוב, תגיד, לגבי סוריה, כבשנו שטחים בסוריה. בעצם היום אנחנו שולטים בשטח עצום מדרום סוריה. לאן זה הולך? מה הייתה שם ההחלטה? אנחנו נשארים שם? אנחנו הולכים להסכם איתם ניתן להם את זה? מה האירוע שם עם הסוריה? קודם כל, אנחנו נשארים שם. אנחנו נשארים בשיא הכרמל. אנחנו נשארים בשטחים חזקה. מה שאנחנו רוצים להגיע להסכם עם הסורים, המשטר הסורי הזה, זה הסכם
על פירוז דרום מערב סוריה שצמוד לגבול שלנו, ושמירה על אחינו הדרוזים. אני לא יכולתי לתת לאחינו הדרוזים להישחט שם, לא יכולתי לתת להם. עם תל אביב. תראה, בחרתי את השם הזה כי חשבתי כפי שאמרתי לכם, לאורך כל המלחמה, העם הזה קם, ממש קם כלביא. אבל ההחלטה זה משהו שקונן בי כבר קרוב ל-40 שנה. זאת אומרת, אני ראיתי את הסכנה של התחמשות גרעינית של איראן, שמובילה את הציר לחנוק אותנו למוות. ידעתי שאם היא תשיג נשק גרעיני, הקיום שלנו מאוד בסכנה גדולה מאוד. והדבר הזה, לאחר שחיסלנו את נסראללה, צריך להבין, חיסלנו את נסראללה, אז בעצם עמדנו למוטט את המשטר הסורי. והייתה דרושה פעולה נוספת, משום שאיראן התכוונה לשלוח 2 דיוויזיות מוטסות כדי להציל אותו. ואני הוריתי לחיל האוויר לפגוש אותם, או להרתיע אותם, והם באמת הורתעו, אז הוא נפל. ומן הרגע שהוא נפל, הציר נשבר. מן הרגע שהציר נשבר, איראן הבינה שאין לה את האמצעי הזה לחסל אותנו. ולכן היא רצה קדימה, וזה היה עניין של חודשים, עד שהיא תשיג פצצת אטום אחת, אולי 2, אולי יותר. ולכן, מה שאני התרעתי בפניו ופעלתי כראש ממשלה, להסב לאחור, לעכב, הגענו לרגע המכריע. ואני ידעתי שאנחנו מוכרחים לפעול להסיר את האיום הזה, במהירות האפשרית. היו התנגדויות שם באירוע הזה? אנשים שרצו אישור אמריקאי גם לתקיפה הזאת במערכת? היה דיון הזה. ובדיון הזה, הוא לדעתי דיון היסטורי, אני אמרתי, אין כאן שאלה של אור ירוק. אנחנו גם לא הולכים לבקש אור ירוק. אנחנו הולכים לעשות את זה כך או כך. בין אם אמריקה תצטרף, בין אם היא לא תצטרף, ואין שאלה של אור ירוק. ולכן הנושא הזה, או הוויכוח הזה, או הדיון הזה, הוא שם בצד, והוריתי על תאריך לביצוע. ויצאתי לוושינגטון. צמוד לזה. וכשבאתי לוושינגטון, זו הייתה הפגישה הראשונה שהנשיא טראמפ עשה עם מנהיג של מדינה זרה לאחר היבחרו, לאחר כניסתו לבית הלבן. לפגישה הזאת באתי עם 7 דפים, יותר גדולים מהדפים האלה, ככה, דפים כאלה. ואמרתי לו, הנה מה שאנחנו הולכים לעשות. אין לנו ברירה, אנחנו עושים את זה בכל מקרה. אתה מציג לו את התוכנית המבצעית. מציג לו את זה. אני אומר, יש דבר אחד, שאם תחליט, אדוני הנשיא, ידידי דונלד, אתה תוכל לעשות דבר שלנו מאוד קשה לעשות. וזה להיכנס למעמקי פורדו עם האמצעים המיוחדים שיש רק לארצות הברית. זו ברכה גדולה שיש את זה רק לארצות הברית. הוא הבין אותי. הוא הסכים לזה. הוא לא הסכים עדיין, לא החליט עדיין אם להצטרף, אבל הוא הבין שאין לנו ברירה אלא לעשות את מה שאנחנו עומדים לעשות. חזרתי לישראל, וצה"ל, חיל האוויר, אמ"ן, והמוסד, אני אומר לך, עשו עבודה שצריכים לכתוב אותה בספרי ההיסטוריה. בהתחלה, אתה יודע, היינו מקבלים מודיעין טרי כל 4 שבועות. ואחר כך מודיעין טרי בקילוף שעשו כל שבוע. ואחר כך מודיעין טרי כל יום, ואחר כך כל שעה, ואחר כך כשהמטוסים באוויר. והטייסים שלנו עשו עבודה מדהימה. גם אז, בפתיחת המלחמה, וגם אחר כך. ואני הוספתי לזה כמובן את הדברים שאני חשבתי שהם נחוצים, אבל הייתה כאן כבר התגייסות של כולם. של ראש הממשלה, הממשלה כולה, שר הביטחון, צה"ל על כל חלקיו, הרמטכ"ל, כולם פעלו בצורה של אגרוף אחד חזק ועוצמתי. אני חשבתי שצריך לחסל גם את המדענים, את בחירי המדענים, כדי להרחיק את תוכנית האטום, להרחיק אותה עוד יותר. הביצוע
בשתי הדקות הראשונות של המבצע המדהים הזה, אני ידעתי שאנחנו נשיג את כל מטרותינו. וזה מה שקרה. עוד 2 דקות. טוב, ואז נגמר עם תל אביב, אנחנו נשארים כמובן עם הסוגיה של החטופים והכרעת חמאס, וא' מתקבלת שיש מחלוקת אם להיכנס לעזה או לא, כשהרמטכ"ל מתנגד, עד כמה שהבנו, ואתם מחליטים ללכת, החלטה המדינית שלכם, ללכת על כיבוש עזה, ואחרי זה יש את התקיפה בקטר. זהו, יש לנו אבל עוד כמה שאלות לראש הממשלה, לפני שאנחנו מסיימים. ברשותך, ראש הממשלה, היינו בסיפור של בעצם סיום האירוע הזה בינתיים, של כניסה לעזה והסכם, כולל שבאמצע יש את התקיפה בדוחה. אז ספר לנו את השיקולים לצורך, בדוחה, בוא נתחיל מדוחה. זו החלטה שלך, אתה משתף את טראמפ, אתה עושה איזה, איך זה השפיע? כן, זו החלטה שלי, אבל אני תכף אחזור לזה, כי אני רוצה לתקן. קודם כל, הרמטכ"ל הוביל את צה"ל פנימה. זה לא נכון שהיינו בחוץ, נכנסנו פנימה יותר במרכבות גדעון, עשינו את זה. ותפסנו בעצם 75, אפילו 80% מהשטח של רצועת עזה. ועכשיו השאלה מה לעשות. וכאן שוב היה דיון, ושוב הדיונים האלה הם לגיטימיים. עוד פעם, אני לא אגיד אף פעם למפקדים לא להביע דעתם, אני אומר את ההפך הגמור. והרבה פעמים אני רוצה גם לדעת אפילו את הדעות בתוך המערכות. ככה אני מקבל את היכולת להחליט, על סמך ניסיון של הרבה שנים, מה הדבר הנכון. אני חשבתי שהדבר הנכון הוא כן להיכנס לעיר עזה. אני חשבתי, כי ראיתי שכל שחרור החטופים שלנו נעשה תמיד על ידי לחץ צבאי, ובלחץ הצבאי הזה, עוד לפני כניסת טראמפ, הבאנו את רוב החטופים הביתה, ואחר כך יחד איתו את המשך, שילוב של לחץ צבאי ולחץ מדיני. אבל נשארו בסוף מי שנשאר, ואמרו, הם לעולם לא יוותרו על זה, כי זה שכבת המגן שלהם. הם לא יעשו את זה. אני חשבתי שהם כן יעשו את זה. אבל הייתי צריך להביא, אני אגיד זה ככה, להביא את הסכין לצוואר. שיתחיל לחתוך את הצוואר, ממש כך. והצוואר זה המבצר האחרון האמיתי שלהם, וזה העיר עזה. שם היו המפקדים שנותרו, הבכירים, שם היו צמתי המנהרות ותשתיות אחרות שלהם, ואני הבנתי שאם ניכנס, אנחנו באמת ניצור אצלם בעיה, מצוקה אדירה, שהם לא חברו אותה לפני כן. ואני דיברתי עם טראמפ על זה. הוא הסכים איתי. אבל חשבתי שגם אפשר יהיה להביא למערך של בידוד החמאס סופי, בידוד סופי מהעולם הערבי והמוסלמי. ולצורך זה בנינו תוכנית עם הצוותים שלנו, כן, זה ג'ארד וסטיב ורון דרמר, כמובן, אני וטראמפ. תוכנית היא איך לבודד אותם, אוקיי? והתוכנית בעצם אמרה, בוא נחלק את זה לשתיים. קודם כל, החלק הראשון, בוא נוציא את כל החטופים, לא מחלקים, הבאתי החלטה בממשלה חודשיים לפני זה, אין יותר עסקאות חלקיות, מה שנשאר, כולם יוצאים, לא מחלקים, כולם. וגם בזה, טראמפ היה לגמרי בדעה אחת איתי. ועכשיו עשינו את התוכנית הזו. וברגע שנכנסנו, עזה התחילה להתרוקן. גם על כך היה ויכוח. אני אמרתי, זה התרקן מהר מאוד. ברגע שהם יראו, לא רק את המגדלים נופלים, אלא גם את הכניסה הקרקעית שלנו. אז ראיתי מה קרה ברפיח, ראיתי מה קרה בדיר אל בלח, זה בדיוק מה שקרה. ויצאו כמעט 1 מיליון, יצאו. והחמאס נשאר לגמרי מבודד אפילו מהאוכלוסייה שהוא רצה להשתמש בה כמגן אנושי. ואז בא הלחץ. והלחץ הזה בא חזק מאוד. אני חשבתי שפעולה בקטר תסייע ללחץ הזה. קודם כל יש שם מנובלים שמגיע אליהם לא להיות כאן, לא להיות על פני הכדור הארץ, כן? על פני האדמה. אבל חשבתי שהדבר הזה יסייע לשחרור חטופינו. כן, בדיעבד היו כמובן מישהו, יש שהתנגדו לזה, אני לא צריך להגיד לך, אני מבין את זה. והציבור יכול לשפוט.
אם זה עזר או לא עזר. השאלה אם זה בהקשר של הקשר עם האמריקאים. אחד, האם זו תוכנית כפי שבשמאל, כדי לא לתת לך קרדיט אגב על העסקה, אז הם אומרים שטראמפ כפה עליך את ההסכם, את העסקה. את העסקה? כן, זה דבר אחד. והדבר השני, שאנחנו שומעים גם מהאמריקאים, שבעצם התקיפה בקטר הובילה לזה שטראמפ הבין שהוא חייב לסגור את האירוע הזה. אז האם התקיפה בקטר היא הייתה משהו שיצר מתח עם האמריקאים, או שזה היה מתואם וזה סייע לסיום המלחמה בשלב הזה, והאם טראמפ כפה עליך את העסקה הזאת? קודם כל, הוא לא כפה עליי את העסקה הזאת, כי עבדתי יחד איתו על ניסוחה, ואפילו ביום שהייתי בניו יורק, הכנסתי כמה שינויים מאוד מטיבים ממדינת ישראל. מה למשל? איך אומרים, אני לא כותב את הביוגרפיה שלי כשאני משרת, ואני לא מתכוון לכתוב את זה עוד כמה שנים טובות. אבל יש לנו תיאום שלא היה כדוגמתו, אני לא אכנס לכל פרט ופרט. טראמפ אמר, לא היה תיאום כזה, הוא אמר בין שני מנהיגים, אבל הוא אמר בין נשיא אמריקני וראש ממשלה ישראלי, וזה באמת נכון. לא היה אף פעם תיאום כזה, זה חשוב, זה נכס חשוב למדינת ישראל, בבואי לקבל החלטות. אני יכול להגיד לך שיש לי עוד נכס חשוב, ענק, ענק. יש לי, אנחנו עם כלבי, יש לי אישה לביאה, לביאה. אתה שאלת על הקשיים, ואמרתי לך מאיפה אני שואב את הכוחות, אבל אני שואב את הכוחות ממנה, כי יש לה תעצומות נפש שאי אפשר לתאר. אתה יודע, מול ההשמצות וההתקפות והאיומים על הרצח שלה ושל בניה, ואי אפשר לתאר את זה. היא חוזרת מעבודתה היומית כפסיכולוגית של ילדים בעיריית ירושלים. פותחת את הטלוויזיה ורואה את ההתקפה הלילית. במשך היום היא פשוט לא פותחת, אז היא לא רואה את ההתקפה השעתית. אבל באיפה יש לאישה הגיבורה הזאת, הכוחות האלה, אני לא יודע. אבל אני מברך על כך, היא נותנת לי... אני מברך על כך, שהיא נותנת לי את הכוח. יחד איתכם, ויחד עם בית אבי ואחי. יש לי עוד שאלה אחרונה. זרקת פה שאתה לא מתכוון עוד הרבה שנים לכתוב את הביוגרפיה תוך כדי שאתה בתפקיד, אז מה זה אומר? א', האם יהיו בחירות? ב', האם אתה מתכוון להתמודד בבחירות האלה? ג', האם תנצח, במידה ותתמודד? התשובה היא כן, כן, ואני מאמין שכן. אוקיי, אגב, אני מבין שמחר יש לך יום הולדת? מחר יש לו יום הולדת. תשאירו לו משהו, תשאירו לו. אדוני ראש הממשלה, תודה רבה שבאת לפטריוטים, שיהיה לך עוד הרבה שנים טובות, בעזרת השם, שתוביל את עם ישראל להרבה הצלחות ולניצחונות גדולים. תודה. תודה רבה לכם, תודה רבה.
אוקיי,